אהלן, מה קורה? אז אנחנו נמצאים ברחוב דרום ורסאי. זה אחד הרחובות המיוחדים בדלאס. אחד השכנים פה, דיברנו איתו, קרא לרחוב הזה, השכונה הזאת, סוד. כי היא נמצאת ממש במרכז העיר, אבל היא אחת השכונות היחידות פה באזור שבנויה עדיין עם סינגל פמיליז. יש פה בתים כמו הבית מאחוריי שנמכרו בקיץ ב-750. יש פה בתים בקצה הרחוב שנמכרו במעלה מיליון. זה גם מעל 800,000. בתים מאוד גדולים של 2,500 ויכולים גם להגיע ל-4,000 סקוור פוט. ואנחנו בעצם מסתכלים פה על בית שעולה 250, שזה לא רחוק מהלנד ואליו של האזור הזה. וזה הבית, לא זה, אחד לידו. הוא שופץ לפני איזה 10 שנים, נראה ישן, אפשר לחיות בו, אבל הוא לא וואו, ואנחנו רוצים שהוא יהיה וואו, במיוחד אם אנחנו רוצים למכור אותו. התוכנית על הבית הזה היא לקנות אותו באזור ה-250, ואנחנו מדברים על להשקיע באזור ה-$250,000 נוספים. ננסה להוריד את זה, אבל זה הסדר גודל של ההשקעה. ולשים סך הכל $500,000, תוך תחזית די ריאלית שנצליח למכור אותו ב-700, למרות שבפועל אנחנו נשים אותו קודם ב-$800,000, כי אם נעשה אותו מספיק יפה, נוכל גם לקבל את זה. שוב, שכונה פשוט מאוד מיוחדת, וזו הסיבה שהמחירים פה כל כך גבוהים. אנחנו ממש במיקור מרכזי, קרובים להכל. זהו, מקווה שיהיה לכם מעניין, ואני אתקן אתכם מה אנחנו עושים עם הבית.